יאללה, גם בגלית. לאירוויזיון לבא, לא? לא גם? אז איך? רס וגלית. לא בואו לאירוויזיון. אני חייב להגיד לכם, תסכימו איתי עם זה, שיש שיפור בסמי אונס, נכון? אבל לא מרגישים את הטעם, נכון? לא מרגישים. לא, באמת, זה טוב, יאללה. לא נפתח סטנדאפ כמו שסטנדאפ צריך להיפתח. רז וגלית. נינה ונטלי. תפסיק לשנות שמות. תפסיק לא לשמור. לא, אני לא שומע מלידה, זה בסדר. מי נוהג יותר טוב? גבר או אישה? מי נוהג יותר טוב? אוטו. אני שואל אתכם. טוב, מי נוהג יותר טוב קהל? גברים, נשים. לא נכון. בוא נשאל את האישה. הנה. כל מיני גברים נשים. מי נוהג יותר טוב? גברים. לא, אמיתי. סיפור אמיתי. אני נסע לפני שבוע באיילון, הוצאת אותי שוטרת. תקשיבו, הוצאת אותי שוטרת. אתה יודע איך אתה נוהג? אמרתי לו, וואלה כן. אמרה לי, תלמד אותי גם. עוד כפיים. מי רואה מאסטר שף? כולם, נתחיל מזה, זה בסדר, זה לא בושה להודות. כולנו אוהבים ברושפלד, כן. אני כאילו, התחלתי לראות את זה מהאמצע, אבל אני לא כל כך יודע, יש שם מתמודדים תל אביבים? זה לא יכול להיות, נכון? תל אביבים לא מבשלים. אני גרתי בתל אביב 5 חודש, אני לא מבשלים. אם היה מאסטר שף רק של תל אביב, זה נראה כאילו משהו כזה. אוקיי חבר'ה, יש לכם 45 דקות להכין את המנה העיקרית, צאו לבשל. אוקיי. על ג'ירף, אני רוצה אז מנה לאולפן הרצליה. הוא כפיים. בוא'נה, גרתי בתל אביב 5 חודשים, לא היה לי שקל על התא. יש פה אנשים שגאים בשכר דירה? יאללה, כל הממורמרים. איזה כיף, איפה אתה גר? חינוך? ליד גנאי, שרדים אותך. לא, כמה, כן. אני גר במרפסת סגורה עם דיקטים. דירה מפוצלת, לגמרי. אין כסף. קיבלנו, אני משותף לי את האלון בדואר, אלון של מגה, מבצעים. אמרתי לו, אחי, תראה, יש פה קוטג' 4 שקל, בוא ניכנס 50-50. לזה לא היה לי כסף. כל כך עני היינו, בוא נע. היינו עני. מה נדבר? מה אתם רוצים? לדבר על סקס? כן. אתה נשמע יותר מדי בעניין. כן, ואתה, בסדר. אוקיי, איך נאמר? הייתה לי בעיה. לא, הייתי גומר מהר. כאילו, מה זה מהר? אני ראיתי. כזה מהר. בוא נגיד ככה, הפסקת פרסומות של כוכב נולד? מספיק. אבל אז, עשיתי גאוני. הלכתי לסקסולוגי, מולי. דבר ענק. בדקה אותי, הכירה בי כדיסלקט מיני. אתה יודע מה זה? יש לי 1/4 שעה ואחת זמן. תודה רבה. מי תסכים? קבלו את חיי. האיש אימא שם, יאללה. תהיי חייב?